מייעץ לי, הצ'אנסלר הגרמני, הוא יודע מה ביטחוננו ואני לא? אני הופקרתי על ידי העם לשמור ביטחונו. זו חובתי הקדושה. והוא נותן לי עצות לכל אירופה ולכל העולם, איך להכריח אותנו לקבל מדינה פלסטינית? הרי זה מעשה איבה שלא היה כמוהו. וממי הוא בא? מבנו של עם הנושא באחריות בעד רצח שליש מן עמנו, 6 מיליונים, דבר שלא קרה מאז האלוהים ברא את האדם, והאדם יצר את השטן. הוא ייתן לנו עצות איך לשמור על ביטחוננו, הוא יפקיר את דמנו, הוא ינהל תעמולה למען מדינה פלסטינית. אז כשאדון שמיט, צ'אנסלר, נו, תסלחו לי רבותיי, אני באתי מן המחתרת הלוחמת, אני לא מפחד מפני אף אחד. אז כשהוא אומר דברים כאלה, אני לא אשיב לו? אינני יודע מה שקרה עם עמי, אינני יודע מה שקרה עם משפחתי, אינני יודע מה שקרה עם אחותיכם ואחיכם, מה, אינני יודע? הוא אחרי כל אלה יאמר לנו, תקימו מדינה פלסטינית? כלומר, תעמידו את 3.5 מיליון היהודים בארץ ישראל בסכנת מוות וכיליון? ואני לא אשיב לו? לא אשיבתי לו. כמו שצריך, ידידי. אני לא מוותר אפילו על מילה אחת ממה שאמרתי. ואם יש כמה יפי נפש שככה החילו לעקם את האף שלהם, יהיה להם אף עקום.